משפחה של חרדים, הם יודעים שמשהו טוב רק אם הוא מה שהם יודעים. איש צעיר מהרצליה במחלקת עסקים, מאמין שעם הכסף הוא יגיע לשחקים. מי מכוון את התנועה ומי נוסע, איזה סוג של השפעה פועל עליי, האמת בנבואה, ומי יודע אם אלוהים נמצא בתוך מחשב. וואו, בוקר טוב כבוד הרב. בוקר טוב, רועי לוי היקר, שלומך? טוב לראות אותך. רועי, לא רועי. כן. על שם? באר לחי רועי. באר לחי רועי. כן. גם אלום ראיתי אחרי רועי. ראייה, יפה. כן. הזמנת אותנו לקציר. אתה כן, גם כאן בקציר. ברוך השם, טוב שבאתם. ביישוב היפה הזה. תפאדל, בואו ניכנס. יפה. מתכנס בתוך עצמו וינסה מהאמבטיה להושיע את עמו. אם יש כסף מזומן אז מי צריך את הקבלה? מה הקשר בין אדון עולם לראש הממשלה? מי מכוון את התנועה? ילדותך עברה עליך בהדר יוסף. ילדותי המאוד מוקדמת. השלב ההדר יוספי הסתיים בגיל 1.5 שנה. כן. ואחרי זה? אחרי זה ההורים שלי נפרדו, ולמעשה זאת הייתה הפעם האחרונה שראיתי את אבא שלי עד גיל 13. אמא שלי, לפי הסיפורים שאני מכיר, עלתה על אוטובוס עם שני התינוקות שלה, רועי וגלי. אני הייתי אז בן 1.5 שנה, הייתה בת 0.5 שנה. חזרה להורים הסורים בגבעת שמואל. כשהייתי בן 10 הגעתי למטולה, שמטולה היא בעצם ילדותי ונעוריי, התקופה המעצבת בחיי. שם גרתי מגיל 10 עד גיל 18. אמך עם משפחה סורית דמשקאית? כן. כן. וזה השאיר אותותיו? ברור. דבר ראשון, גדלתי מאוד קרוב לסבתא שלי. לסבא וסבתא שלי, ובמיוחד לסבתא שלי. ספגתי ממנה את האהבה לשפה הערבית. תמיד הייתה אומרת לי, עברית וערבית שפות אחיות. נהגה להגות נכון את היצורים, וכמובן אהווה ומוזיקה ופתגמים, מסלט. כן, היו בכל הבית, ולעבוד איתה בגינה. והיום אני בעצם לאט לאט, אתה יודע, היום סבתא שלי כבר בערוב ימיה. כשאני אומר את השם אסלטון טרה בקרב יוצאי דמשק, אני מבין בעצם מי זאת סבתא שלי. והקמתם את הרכב שוטי הנבואה. כן. שוטי הנבואה זה שם מתעתע, אגב. אתה לא מבין אם זה השוטים שבהם מייסרים הנביאים, או שזה הנביאים שהם נראים כמו שוטים בזמן הנבואה שלהם. למה התכוונתם? אני לא יודע. זו שאלה שבאמת שואלים אותי הרבה. אני יודע שהלכתי בשדה, בהוד השרון אז, שדה חרוש, מהבית של מי שהייתה אז חברה שלי לבית של אמא שלי, שאז גרה בהוד השרון, ופתאום טלק, אתה יודע, מי יודע מי מביא מחשבות למוח של בן אדם. התחילו לנצלץ לי המילים האלה, שוטי הנבואה, ובאתי והצעתי את זה בזמנו לגלעד ויטל, חברים מנוער, שביחד הקמנו את שוטי הנבואה, אנחנו חברים מגיל 10. אני יכול כמובן להסביר את כל הנושאים האלה שנבואה היא לא דבר רציונלי, ואתה צריך קצת לשחרר ולהיות שוטה. עמדה לנגד עיניי גם תמיד התמונה של חבל הנביאים, ששאול רואה, הולכים ונופלים ומנגנים כן, איזה כיף יהיה בסוף ימיי, שכל החבר'ה ידברו עליי, יגידו שהייתי עיניי, בשעות רצון, בשעות הפנאי. אין אני, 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 אין אני.
אין אני, אין אני, אין אני, אין. כשמישהו יגיד דבר אחר, אני פשוט אעוף בלי לדבר, ואתפזר בשקט בחלל, ללא רגשות אשם ובלי אבל. אין אני, אין. כתבתי את זה על חתיכת נייר. היינו כבר להקה, ועשינו בלנס לפני הופעה. היו ויכוחים כאלה בבלנס. תעשה ככה, תעשה ככה, ולא, אתה יודע, יש חיים של להקה. היה איזה מתח כזה באוויר, קלטתי את האגואים, את האנים, מתנגשים ומתנצחים, ובדרך, בין הבלנס להופעה, היינו צריכים להעביר איזה שעה, שעתיים, הלכנו לבית של אסי, הגיטריסט בפלורנטין. בדרך באו לי המילים האלה, איך שהגעתי, כתבתי אותם על חתיכת נייר, ועמית קרמלי, הוא אמר לי, תראה. וואו, איזה יפה. שם את זה בכיס. אחרי זה אתה רואה מה כתבת. אבל כן, אני מבין, אין אני, אותם אותיות. וזה רק בלשון הקודש שאנחנו יכולים לראות שעין, שזה סוף, ואני, זה אותם אותיות. אין משפט שאנחנו יכולים להגיד בלי אני. כל מה שאנחנו אומרים, אני. כן? אני, יש איזו רדיפה אחרי היוד. תוך שבעין, היוד כבר יושבת באמצע. לא רודפים. וזה קשור לרצון, השיר הזה קשור לרצון. אין אני, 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 אין אני. אתה יודע, לא הרבה אנשים יודעים ששותי הנבואה התפרקו כבר, נכון? התפרקו ולא התפרקו. דהיינו. שהמנגינה לעולם נשארת והשירים עדיין מנוגנים, ואנחנו חוברים בהרכבים כאלה ואחרים ומנגנים. אותה שישייה מיתולוגית שחתומה על האלבומים, הפסיקה להופיע יחדיו בשנת 2007 למניינם, שזה 6 שנים אחורה. 10 שנים הופענו מאוד מאוד בצורה אינטנסיבית בארץ ובעולם, אבל אני יכול להגיד שלא ממש התפרנסנו בכבוד. נבנתה מסביבנו, מסביב אותו חלום ילדות שהיה לנו להיות להקה מצליחה, נבנתה מסביב לחבורה עוד חבורה ועוד חבורה ועוד חבורה, מה שנקרא התעשייה. ודבר שהביא לזה שבעצם זה נהייתה מכונה גדולה, שאומנם אומרים שגלגלה הרבה כספים, אבל מה שהגיע בסופו של דבר לחברי הלהקה, סליחה שאני מדבר בפשטות, כן. אבל לא היה זה. אתה מרגיש שיצאת מצולק מהסיפור הזה? מצולק. אשתי לא מזמן באה עם איזה משפט, הסריטות שלנו בונות אותנו. אז אני לא יודע, מצולק, לא, בא לנגן. זה בנה אצלך משהו? זה שייך לתהליך? זה בנה הרבה מאוד, אחי. דוגרן יותר מאושר היום בימי הלהקה, פשוט. במקביל גם אתה מתחיל תהליך של חזרה בתשובה? זה אפילו באותם שבועות עצמם. כל הדברים האלה שהלהקה התפרקה ודוד שלי הלך לעולמו ככה, בטלק. ואז פתאום נהיה השבעה שלו, וקדישי וזה, הרגשתי, זז לי משהו בפנים. גם הוא היה תמיד אומר לי, אתה יודע, הוא ממשפחת מסלטון טרב, אתה יודע, אבל
הוא גדל כישראלי, אתה יודע. היה לו את הנקודה היהודית, אבל אתה מבין? היה קורא שלום עליכם, הוא היה אוהב יידיש, למרות שהוא היה סורי בכלל. אבל היה לו את הבדיחה הזאת, רק אל תחזור לנו בתשובה. היה את הפחד הזה, אתה יודע, אורי זוהר. פתאום תלק, הוא הלך. הוא היה בן אדם עם המון הומור. ודווקא בשבעה שלו, בקדישים, אתה יודע, פתאום חוזרים, אתה יודע, חוזרים לבייסיקס. כל הברטה, חרטה וזה, הכל נעלם, כי הבן אדם נעלם. וחזרתי הביתה, עליתי לבוידם להוריד משהו, ראיתי את ליקוטי עצות של רבנו. קראתי עם הספר הזה, לא יודע, לקחתי אותו, למה? קראתי אותו מצד לצד, אחרי זה רציתי לקרוא אותו שוב פעם. ואז פתאום, ואחרי זה קראתי חיי מוהר"ן וזה, ופתאום לא יודע, אתה יודע, הכל ירד, להיות יהודי פשוט. ואז, אתה יודע, עברתי בדלת, נשקתי את המזוזה. לא תחשוב שלא היה לי איזו מחשבה שאשתי תגיד, מה זה, נהיה לנו פרימיטיבי זה? ראיתי, לא אמרה כלום, זה הכל בסדר. אחרי זה שבת, אחרי זה למטה, היינו עם הילדים למטה במגרש. פתאום היא אומרת לי, ממי, שכחתי את הבוילר דולק. אתה יכול לעלות לכבות אותו? אמרתי, אני לא יכול, ממי, אני לא יכול, אני שומר שבת. לא יכול, ממי, אני לא יכול. עבר. העולם המשיך להסתובב. בקומה שנייה בבני ברק משפחה של חרדים, הם יודעים שמשהו טוב רק אם ומה שהם יודעים. איש צעיר מהרצליה במחלקת עסקים, מאמין שעם הכסף הוא יגיע לשחקים. מי מכוון את התנועה ומי נוסע, איזה מין סוג של השפעה פועל עליי, מה האמת בנבואה ומי יודע אם אלוקים נמצא בתוך מחשבותיי. מי יודע אם אלוהים נמצא בתוך מחשבותיי? מי מכוון את התנועה? מי נוסע? איפה הידיעה פה? למה לא קראת לזה אי הידיעה? מתמחה בטלפתיה, מתכנס בתוך עצמו. לפעמים בשאלות הרטוריות יש את הפתח לבן אדם שיבין את המסקנות. שוב פעם, זה ניתוח אחרי הכתיבה, אני לא יושב שם עושה... אבל כן, זה מעין שאלות כאלה. שאם אנחנו בכלל נלך ברמה פילוסופית עוד יותר גבוה, בסוף כל השאלות נשאר סימן שאלה. עכשיו, סימן השאלה הזה, גם אפשר להגיד שזה השם יתברך. כי אנחנו לא טוענים שאנחנו יודעים מי זה השם יתברך. אבל כל בן אדם יש לו תודעה ואז היא נגמרת. אני חושב שאתם גם תמיד האמנתי. עכשיו שמעתי איזה ביטוי דתי בארון. נמצא בסביבה חילונית, ומה פתאום עכשיו תקיים מצוות וזה. בואו נתפלל בשקט, בואו נגלה חיים, כשהמנורה דולקת, אור מגיע לגויים, אור מגיע לגויים. בואו נתפלל בשקט, בואו נגלה חיים, כשהמנורה דולקת.
איך התפילה שלך נראית היום? הקרבה של אלוהים הלא מתבטאת, נכון. הכל בתפילה. נכון. דבר ראשון, סידור התפילה, עבודת השם. זה ספר מופלא. וכשאני אומר את הפרקי תהילים, או את המשניות, אני בעצם לאט לאט הצלח, כי אני בא ממוסיקה, לאט לאט התחלתי לשמוע את הניגון של לשון הקודש. בתוך כל שפה יש ניגון, יש אינטונציה, יש חיתוך דיבור שיוצר גרוב, חיתוך דיבור שיוצר גרוב, טה-טה-טה-טה-טה-טה. אנחנו כל הזמן מייצרים מוזיקה, אין בעצם הבדל חד משמעי בין מוסיקה לדיבור. חנון ורחום אדוני, אליך אפיים בעל חסד, טוב אדוני אל הכל ורחמיו על כל מעשיו. ידוך אדוני כל מעשיך וחסידיך ברכוך, ועוד מלכותך יאמרו וגבורתך ידברו, להודיע לבני האדם גבורותיו וכבוד הדר מלכותו, מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים, וזוקף לכל הכפופים. מה זה עושה לך בפנים? זה מכניס אותי לפוקוס. גם גם בכל החיים, בטח. המובן של המילים, ברור. עצם זה שבכלל הגריסה הזאת שהתוודעתי אליה גם כן בבית כנסת ספרדי מרוקאי, מה זה לימוד? לא עוצרים עכשיו. מה התכוונו פה המשפט הזה? גורסים זוהר, רצים על זה, אומרים את זה, עזוב עכשיו, נבין אחר כך. יש סוג של ירידה של המשמעויות שיורדות פנימה. כשאתה אומר טקסט 100 פעמים, ו200 פעמים, ו300 פעמים, ו1000 פעמים, אתה מבין אותו. אל תבטחו בנדיבים בבן אדם שאין לו תשועה, תצא רוחו ישוב אל אדמתו, ביום ההוא עבדו עשתונותיו, אשר שאל יעקב בעזרו, סברו אדוני אלוהיו, עושה שמיים וארץ את הים ואת כל אשר בם, השומר אמת לעולם, עושה משפט לעשוקים, נותן לחם לערבים, אדוני מתיר אסורים, אדוני פוקח עברים, אדוני זוקף כפופים, אדוני צדיקים, אדוני שומר את גרים, יתום ואלמנה יעודד, ודרך השם יעוות, ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון לדור ודור, הללויה. זה בית הכנסת שלך, בית כנסת אהבת שמעון, פאר היהדות. כן. אני אגיד לך. אהבת שמעון על שם? על שם שמעון אדרי, זיכרונו לברכה, שנפל בפיגוע בתחנת הרכבת של בנימינה, מטען חבלה שהתפוצץ והוא נהרג. זיכרונו לברכה, ובית הכנסת הוקם לזכרו על ידי אביו, וזה הבית השני שלי. ולמה אהבת פאר היהדות? באמת פאר היהדות, מה אני אגיד לך? הזמירות ששומעים פה, שאתה בטח מכיר את הזמירות העתיקות שהשתמרו על ידי העולים ממרוקו. אני שומע פה את פאר היהדות. אני שומע פה זמירות עתיקות שהולכות לפחות עד ספרד, אם לא לפני. וההרגשה טובה. בטח גם האווירה פה היא בשבילך. זה גם בית מדרש, אני מבין, נכון? יש פה לימוד? כן, הרב שלנו, השליח, שליח חב"ד לקציר, הרב שלי, הרב שלנו, הרב אביחי כהן סעידוב. נרו יאיר, תמיד חכם, ענב, ויש לנו הזכות פה ללמוד ממנו טניה וגמרא. אני לא תמיד מגיע, אבל כשאני מגיע אני זוכה. יפה. כן. אז זה שאני אדבר איתו שאתה תגיע יותר? אתה הוא השם אלוקינו שהקטירו אבותינו לפניך את קטורת הסמים בזמן שבית המקדש קיים. כן, השם אלוקינו שהקטירו אבותינו לפניך את קטורת הסמים בזמן שבית המקדש קיים. כאשר ציווית אותם על יד משה נביאך, ככתוב בתורתך, ככתוב בתורתך. כאשר ציווית אותם על יד משה נביאך, ככתוב בתורתך, ככתוב בתורתך. ויאמר השם אל משה, קח לך סמים נטף ושל תאכל בנה, סמים ולבונה זכה בת בבד יהיה. ועשית אותה קטורת רוקח, מעשה רוקח ממולח טהור קודש, ושחקת ממנה הדק ונתת ממנה לפני העדות באוהל מועד אשר אבעד לך שמה, קודש קודשים תהיה לכם.
קודש קודשים, ונאמר, ויקטיר עליו אהרון תורת סמים בבוקר, בטבעו את הנרות יקטירנה, ובעלות אהרון את הנרות בין הארבעים יקטירנה, קטורת תמיד, לפני השם לדורותיכם, לפני השם לדורותיכם, אתה הוא, השם אלוקינו, שיקטירו אבותינו, לפניך את קטורת הסמים. נוח לך כאן בטבע, עם הסלעים. הכי נוח בעולם. לא, עדיף משרד ממוזג. ממש לא. עדיף פה כל אבן בצורה הטבעית שלה, כל עץ. זה השם יתברך. שמאז באמת ילדותי במטולה, הייתי יורד לנחל המון. יש את נחל עיון במטולה. כל הזמן היינו שם. והילדות בגליל ממש, עדיין חיה בתוכי. והיום פה בסביבה של קציר זה מאוד מזכיר את הגליל. אתה רואה פה עצי אלון. האורנים הם חדשים יחסית, זה התחדשות עם הציונות, התחילו לשתול אורנים, קרן הקיימת, לייער את הארץ, שזה לא נוף קדומים. בתקופת התנ"ך לא היו אורנים, אבל עדיין, אתה חושב על אלונים, ציפור דרור, חרדון, זיקית, צב, חצב, כל הדברים האלה, אבות אבותינו ממש. דוד המלך הולך ורואה את זה. כל הסצנות התנ"כיות האלה שאנחנו קוראים עליהן. אנחנו ממש רואים את הדברים. זה מחבר אותי מאוד. אני שם לב שיש לך חיבה מיוחדת לדוד, לספר תהילים. כן. עשית גם על זה איזה פרויקט שהוא הכנת שירי תהילים? כן, דבר נולד מתוך דבר. ומתוך מה שבאמת דיברנו קודם, הגרוב של לשון הקודש, מצאתי את עצמי עושה את זה כל הזמן, אז התחלתי להעביר סדנאות, השם זימן לי להתחיל להעביר סדנאות עם סטודנטים. אז שאל אותי הרב יהודה כץ, איך היית רוצה להתחבר? אמרתי, מהגרוב של תהילים. זה מסמן משהו בהמשך היצירה שלך? אתה רוצה לפנות לכיוון הזה? אני כבר פניתי. אני שם, רק להמשיך ישר. שירו להשם שיר חדש, שירו להשם כל הארץ, שירו להשם שיר חדש, הללויה. סוף סוף, כמו בראשונה, חיכינו בסיפור הזה, חיכינו בו 2000 שנה. בעברית שוב דברי אליי, לשון אל קודש בה ניתנה תורה, תורה מסיני. כל מילה עתיקה מקודשת, אמרי שלום אהובה, אמרי שירה, נקיים את ההבטחה לתמיד, שוב כמו פעם בעברית עני לי. שירו להשם שיר חדש, שירו להשם כל הארץ, שירו להשם שיר חדש, הללויה. איווה, איווה. איווה. השפה אשר דיברו בה אבותינו, ספרי אהובה והסיפור שוב יעלה בכל פה. כנראה שהתכוונת אליי, 2000 שנה בהם חיכו לי כל מילותיי, שוב כמו פעם כמו בראשונה. שים את מבטחי באמת ובאמונה, אתחזק בלשון האמונה במלוא הכוונה. את לעולם תמיד איתי, שירו להשם שיר חדש, שירו להשם כל הארץ, שירו להשם שיר חדש, הללויה. הללויה, שירו לנו, הללויה, שיר חדש, הללויה,
הללויה.